יש לך שניים בתוך הגוף שלך, אח שלי. צדיקים יצר הטוב, טוב שופטן, רשעים יצר הרע שופטן. יש לך שתי שופטים פה. אחד בחלל השמאלי של הלב, יש לכם שני חדרים בלב, חבר'ה. שתי חדרים להשכרה. חדר אחד יצר הטוב, חדר אחד יצר רע. בצד השמאלי ימני נמצא יצר הטוב. בצד השמאלי הוא שמאלני זה. הוא בצד שמאל. הוא גם צפוני. כתוב, את הצפוני הרחיק מעליכם. זה צפוני, זה יצר רע. הוא צפוני, הוא שמאלני, יחד. זה בנשימה אחת. היצר הרע יושב בצד שמאל. שתיהם כל הזמן מדברים. שאתה רוצה לפעול, שתיהם מדברים. זה אומר לך תעשה, זה אומר לך אל תעשה. זה אומר לך, מה יש בזה? זה אומר לך, לא אסור. מי ישלוט? אומרים חזל, צדיקים יצר טוב, שופטן. מי השופט שלו? מי אומר לו מה לעשות? יצר טוב. יצר רע אומר לו זוז. רשעים יצר רע שופטן. איי, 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 רשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. מה זה אומר? הרשע הוא ברשות ליבו, הלב מוליך אותו, והצדיק שולט על הלב שלו, ליבו ברשותו. אומר ללב, שתוק, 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 אל תתערי. יש החלטה מלמעלה. יש עוד מפכל, יצא הוראה, זה מה שאתה תעשה. אבל לא בא לי, מי שואל אותך. אתה לא מתערב. זה כוח של צדיקים. ללכת נגד כל היגיון. השם אמר, אני עושה.